נשאר לי מה לעשות. כל החלומות לא קרה לעצמי מה לעשות איתם יותר. אומר לא משנה נסיעה לירושלים, אחות לי האוזניים, פתאום אני קולטת כמה רעש כל החיים. זה לא משנה יותר מדי כי כמה חלום מנוחלח אין לי שפיצר לנקות את זה. כל זה כימיקלים קלים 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 קלים. אני לא רוצה סמים קלים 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 קלים. ותמיד הראש נתקע לי קלים קלים קלים. כל פתרון הוא רדיקלי, קל לי לא בא לי לא בא לי. רק עכשיו יכולתי להבין את זה, מקודם לא הרגשתי את זה. אבל פתאום יש בעיה, יש מה לפתור, יש מה לעשות. אין לי כוח לזה, שזה המשמעות שלי בחיים. לפתור בעיות, לפתור בעיות, חלסים אחר זה. חזיר ומוציאה כמה שקלים, קונות את הבולדוג צרפתי, נלמד ביחד חשמלית. בולדוג צרפתי, חשמלית, בולדוג צרפתי.